אתה עומד לפני רכישה או מחירה של עסק. צריך להבין שפוטנציאל ההסתברות פה הוא במאות אלפים ולעיתים גם במיליונים ולמעלה מזה. כעורך דין מסחרי שמטפל בעסקאות האלה בשוטף, אני רוצה לתת דוגמה אחת שהצגתי רשת של סופרים שרכשה סניף נוסף, ובמסגרת המשא ומתן נאלצתי להתמודד מול שני גורמים. אחד זה בעל העסק שממנו קונים, והשני זה בעל הנכס שממנו משכירים. זה שני הסכמים שונים, וצריך לדעת איך תופרים את כל החבילה הזאת, איך דואגים להצהרות החוזיות לגבי מחזורים למשל, מה נמכר פה, האם נמכר פה מוניטין, רשימות ספקים, לקוחות, מלאי, כל האלמנטים האלו. בנוסף, מה שקשור גם לעסקת השכירות, ולוודא שההסכמים גם משולבים ותופרים את העסקה. בסופו של יום הצלחתי במשא ומתן להשיג תנאים טובים גם ללקוח, עד שנסגרה ונחתמה העסקה.